My name is Nufi, אור לוי, and I'm the owner of CrossFit Sderot. ואני הבעלים של קרוספיט שדרות. On October 7th, I was alone in my apartment. בשעה 6:30 בבוקר התחילה אזעקת צבע אדום, שנייה לפני שאני והבת שלי יצאנו לריצת הבוקר שלנו. I wasn't ready for what was coming. מהרגע הזה הייתי נעול עם שני הילדים הקטנים שלי בממ"ד. We started receiving messages. בקבוצה של המועדון, People were saying they have terrorists knocking on their doors, שהמחבלים הגיעו אליהם. burning their house. We couldn't do anything. באותו רגע הבנתי שהקהילה שלי נשברה לרסיסים, We lost 5 dear members, and we have one member who was kidnapped to Gaza. וכנראה שלא נגיע למועדון בזמן הקרוב. אני דרור, אני גרה בשדרות, ירו עליי מחבלים, אני גם אחות בבית חולים וראיתי שם דברים, אני אתחיל לבכות עכשיו. הרגשתי שאני נחנקת, שנגמר לי האוויר. והמקום היחיד שנתן לי לנשום זאת הקהילה הזאת. אני נועה, אני גרה בשדרות, ב7 לאוקטובר היינו בבית. קצת יותר מ-30 שעות סגורים בבית עד שהצלחנו לצאת. פעם ראשונה שאני עושה אימון, כבר שכחתי שאני יכולה להיות חזקה. עברנו המון ביחד, איבדנו חברים, וזה כבר הרבה יותר מבוקס, משפחה, קהילה. תחשבי שעכשיו כאילו יהיה מצב שאין בוקס, הוא נסגר, אין בוקס. מה... אני לא יכולה לחשוב על זה. זה כאב לב. וואלה, אם לא היה את הבוק, אני חושב שאני צריך כמה עשרות שעות אצל פסיכולוג. בתוך כל הבלגן הזה אנחנו לא רואים מתי אנחנו הולכים לחזור. בלי הבית, בלי הבוקס, אנחנו עדיין לא יודעים איך אנחנו נקום ונצא מזה. אם לא יהיה לנו את הבוקס הזה, לא יהיה לנו איפה לנשום יום-יום. תארו לכם מה זה לא לנשום. We are very lucky to have this community. בשבת מהר מאוד קיבלנו מתוך הקהילה את הדיווחים מהממ"דים. הקהילה הזאת היא קהילה תומכת. אני למשל במילואים יוצא לי מעט מאוד לצאת ולהתאמן, זה האימון הראשון שעשיתי מאז יום שבת. I work for the military forces, and since the war started, we don't have our CrossFit. It feels like we've lost a part of ourselves, along with losing a lot of friends too. We don't know how long this war is going to take. We don't know what's going to be left of Sderot in general. ואם עכשיו פתאום לא יהיה את זה, מה זה יהיה לך בשבילך? כאילו, מה... זה הולך להיות בור שחור מאוד גדול. חוץ מזה שזה מקום עבודה שלי, הלב שלי במקום הזה, הדם שלי במקום הזה, המשפחה שלי במקום הזה, אם זה ילך, חצי לב שלי הולך גם. אז הבוקס בשבילי בימים האלה זה איזשהו אי של שפיות. פשוט בכל המקום הזה שאנחנו לא בבית ואין שום דבר מוכר, אז הבוקס הוא מין מקום כזה בטוח. חושב של בית כזה גם כשאני לא בבית. We need our home back. And this is why we need you. צריכים אתכם כדי אפשר לגבש את הקהילה שלנו מחדש. Keep this community alive. לחזור כמה שיותר מהר למה שהיינו לפני תחילת המלחמה. תודה רבה. תעשו טוב.